שלום, בסרטון הבא אנחנו נלמד כיצד לערוך את הגדרות צריכת החשמל ומצב השינה של הווינדוס. אנחנו נתחיל בכך שנלחץ על הקליק הימני של העכבר על שולחן העבודה ונבחר בהגדרות תצוגה. בתוך הגדרות תצוגה אנחנו נראה שבצד ימין יש סימן של זכוכית מגדלת שמאפשר לנו לחפש. אנחנו נלחץ על שורת החיפוש, נכתוב למשל את המילה חשמל. חלק מהתוצאות יהיו אפשרויות צריכת חשמל, אנחנו נבחר בתוצאה הזאת ונגיע למסך הבא. פה בעצם אנחנו רואים שני חלקים, אחד שמגדיר את מצב המסך והשני שמגדיר את מצב השינה. זה בעצם מאפשר לנו לקבוע לאחר כמה זמן יחבא המסך על מנת לחסוך בחשמל, ולאחר כמה זמן המחשב ייכנס למצב שינה, מצב בו לא רק המסך כבוי אלא צריכת החשמל הכוללת של המחשב פחותה יותר, וההגדרות האלה בעצם נועדו על מנת לשמור על המחשב ועל צריכת החשמל, ואנחנו יכולים לשנות אותם. אם למשל אני רוצה שהמחשב בקושי יחבר או לעתים מאוד רחוקות, אני יכול לשנות את הגדרות כיבוי המסך לאף פעם כאשר הוא עובד עם סוללה, וגם אף פעם כאשר הוא מחובר לחשמל. זו סתם דוגמה כמובן. בחלק השני אני יכול לקבוע לאחר כמה זמן ייכנס המחשב למצב שינה או sleep, standby, כאשר גם פה אנחנו רואים שיש הבדל במצב בו המחשב משתמש בסוללה, כלומר אינו מחובר לחשמל, ומצב בו הוא מחובר לחשמל. אני יכול לשנות את זה כך שהמחשב ייכנס למצב sleep רק לאחר שעתיים כאשר הוא משתמש בסוללה, כלומר לא מחובר לחשמל, ולמשל שהוא אף פעם לא נכנס למצב שינה כאשר הוא מחובר לחשמל. וזהו.